תעשה. טוב, מכין פיצה. מוציאים את זה מהפן. יפה. וואי, זה נעים פה. שמים בתוך הקמח. כדי שלא יתאבק, כמובן, עכשיו יש לנו בצק עם קמח. הרבה פעמים הבא. איזה עלוב. רגע. יהודה, התגעגעתי אליך. רוצה לשחק את הקשור? לא, לא, אני באמצע וידאו פשוט. וידאו. מה קורה, הגבר? מי אתה מפרסם? קר פה רצח. בתוך התנור. רחלי! מה נשמע? מה העניינים? הטירוף היה היום, אה? כן. שייקה, מה, אתה מצלם את עצמך? עושה פיצה, כן. מה זה טוב? ולשמור אחי. היי! שלום, מה קורה? מה את רוצה? פיצה עם זיתים, פטריות, עגבנייה, בצל, עם אפרסק שעיר? מי ששאל לנו יש ברוקלי. היי, מה את עושה? מפגרת. לא יודע, 60, 64, כמה הגענו היום? מראה את זה? לא יודעת, זה מראה? לא, אז תראי לי פה. למה פה הגעתם? 250? יש פיצה. 250? זהו.